You're listening to Fresh Out of Game. Man, I be so fresh. Fresh Podcast Network. בלי קשקושים. Straight from Tel Aviv, Israel. רק מה שמעניין. Let's go. Y'all ready for this? We're about to drop some knowledge in the mix. Yossi and Haggai, the dynamic duo. Get ready, cause we're taking over the show. Marketing game, we're here to bring the heat. Y'all better take a seat, cause we can't be beat. תודה רבה לכל המאזינים ומאזינים שלנו ברחבי הגלקסיה, אנחנו צוות המנגל, עוד שבוע, עוד פרק, יוסי, מתקרבים פרק 300, אבל זה במאמר מוסגר. ובוא, תראה מה הבאתי לך היום. אתה יכול את מי הבאתי לך היום? ערן סביר, ברוך הבא המנגל, מעניינים. אחלה, אז עם ערן שהוא מכר טוב שלי, וחודשים אני כבר רוצה ככה להביא אותו לפרק, וכמה שדחינו את זה, יצא לטובה מה שנקרא, כי הוא בא לדבר על הדבר הכי חם בערך שאנחנו מדברים עליו בשנה האחרונה בלי סוף, יוסי, נכון? שנתיים. אז רק לפני שנתניע את הפרק עם ערן, מזכירים לכם שאנחנו כמובן, קודם כל קבוצת המנגל בפייסבוק, נכון? יש דבר כזה. יש דבר כזה, נכון, ואם אתם עוד לא שם, אז חמור מאוד, ואם אתם שם, תמשיכו לשאול שאלות, לעלות נושאים. יש טרנד נחמד שקורה בקבוצה עכשיו, וזה שאנשים הולכים לשאול כאילו על המיזמים שלהם, ואני מאוד משתדל על כל שאלה להעלות וידאו שלי, שאני עונה ממש רבע שעה, 20 דקות לעומק, על כל שאלה. וכמובן, אנחנו נכניס גם את ערן לקבוצה, והרבה פעמים אנשים מעלים שאלות על פרק שהיה, ואז אתה תהיה בקבוצה וגם תוכל לענות להם. כמובן, מה עוד יש? בלי נדר, כמו שאומרים. בלי נדר, כמובן. זהו, ערן, אתה תתחיל כמיטב המסורת שלנו, עניינת של עליך, מי אתה מטה שהמאזינות מאזינים שלנו ידעו, משם יוסי יוציא את הארטילריה ונתחיל. אחלה, אז קודם כל תודה שהזמנתם אותי. קצת עליי, על הרקע שלי, אני בן 50, אני גר בהוד השרון. אני בן אדם רקע טכנולוגי. פעם, לפני הרבה שנים שהייתי בן 10, קיבלתי מחשב. היינו, אני חושב, בין המשפחות הראשונות בארץ עם מחשב אישי. ולימדתי את עצמי לתכנת, אז תמיד ידעתי לתכנת. לא תואם אפל. לא. סינקלר ספקטרום 16K, מקשים מגומי. כן, האפור כזה. נכון. אז תמיד ידעתי לתכנת וזה מאוד עזר לי. אחר כך אחרי הצבא באמת הצטרפתי לסטארט-אפ שאז נרכש על ידי SAP. עבדתי שם 6 שנים, גם באנג'ינירינג, גם בפיתוח ואחר כך בפרודקט. אחרי 6 שנים עזבתי, יצאתי לקריירה יזמית, הקמתי 3 סטארט-אפים. 2 מתוך הסטארט-אפים האלה נרכשו. אחרי הקריירה היזמית שלי, הצטרפתי לחברה ב-2016 בתחום של Advertising Technology, שנקראת אינטנגו. חברים שעבדו איתי... אחת החברות הגדולות בתחום בארץ. כן, חברים שעבדו איתי גם לפני זה ב-SAP, שהכרתי חברים טובים. ובעצם הצטרפתי והקמתי וניהלתי את הקרן השקעות שלהם, שקראנו לה אינטנגו ונצ'רס. השקענו ב-early stage, ב-advertising ו-e-commerce. עשינו קרן עם ביצועים מעולים, עשירון עליון. אחרי 4 שנים הקמנו... טוב, נדבר אחרי זה אולי קצת יותר על זה, אבל זו הייתה הקרן הראשונה. אחרי 4 שנים עזבנו, הקמנו קרן חדשה והנפקנו אותה בתל אביב, קוראים לה מנרה ונצ'רס. השקענו early stage digital transformation, וסיימנו להשקיע אותה בסוף 22, ואני הקמתי ב-23 קרן חדשה, שאני היום משקיע ממנה, קוראים לה סביון ונצ'רס, ואנחנו משקיעים בשלב ה-seed, ב-AI, דיגיטל ו-commerce. אז הרבה שנים, אינטרנט, דיגיטל. בעיקר אם אני כאילו ככה מפלטר ושם את זה מלמעלה, 2 כובעים, אחד יזם בתעשיית הייטק, והשני שהיום גם יותר מעניין אותנו היום בצד של ההסתכלות שלך, היום משקיע, רואה מיזמים, רואה יזמיות ויזמים, בלי סוף אני מניח מהבוקר עד הלילה, מכל העולם, לא רק מישראל, טרנדים, עוקב, חי, נושם, יוסי. אז זהו, אז אני תמיד, כשמגיע לפה בן אדם מעולם הטק, אז חשוב לי להבהיר שאנחנו ננסה לעשות את השיחה כמה שיותר מתאימה לכל יזם, אנחנו לא נוהגים לעשות את זה, אנחנו לא נוהגים להתפלסף, אנחנו בדרך כלל מאוד מאוד משימתיים, אבל הפעם נתחיל כן מלהבין את הרעיון של לאן אנחנו הולכים. וכמו שאנשים כבר התרגלו, נראה לי כבר בשנתיים האחרונות בפודקאסט, אנחנו מדברים המון וכמעט רק על AI. כן.
ומה שקרה זה שאנחנו ביום חמישי היינו בכנס מאוד מאוד גדול לשיווק, ובעצם ישבנו שם בפאנל, ואנחנו מתחילים לקלוט שאנשים לא מבינים את המציאות שלנו היום, אבל בטח לא מבינים 3 שנים קדימה. הכנס היה כנס מקצועי, כן? אנשי מקצוע. כן. לא... תלוי באיזה תחום, אבל כן. זה המרקטינג. כמה העולמות נמצאים עוד בהכחשה. זה הדיגיטל מרקטינג, וורדפרס. אבל היו שם, זה היה מאוד כאילו, היו שם אנשים שיש להם חברות, והיו שם אנשים שהם פרילנסרים, והיו שם כולם, ושהתחלנו לדבר, כי אנחנו מאוד מאוד מאוד, מה שנקרא, פטאליים במה שאנחנו אומרים. אנחנו... תראה, קודם כל אני משתמש המון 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 ב-AI, גם ליצירת תוכן וגם כמעט לכל דבר. אני אמרתי שם שאני בשבוע יכול למצוא את עצמי לפעמים בין 10 ל-15 עד 20 כלים שונים, שאני כל כלי שיוצא אני שם את $20 ומשתמש בו, ואתה יודע, ואתה קולט אנשים שהם או מפחדים לשמוע מה הולך לקרות, או שהם עדיין חושבים שזה לא כצעקתה. אנחנו רואים הכחשה הרבה. ולכן חשוב לנו, כן, בוא תן לנו איזשהו, מהעיניים שלך ומהשקפת עולם שלך, איזושהי תמונה של עד כמה שאתה מבין. העולם שלנו ב3 שנים הקרובות, לאנשים שהם יזמים ויצרני תוכן ואנשי שיווק, לאן זה הולך? ולשאלה שלו, אני אחפור קצת יותר בשאלה, אפשר גם להתחיל מה אתה רואה קודם כל גם עכשיו, כמובן, כי אתה חי את זה יותר מרוב האנשים מהזווית של המשקיע. תראו, קודם כל סתם בשביל לתת פרספקטיבה, אני רואה בערך 1,000 הזדמנויות בשנה. כאילו, אם עושים את החשבון לכמה ימים יש בשנה, אז בין 3 ל-5 הזדמנויות ביום ממוצע. שאנחנו אומרים הזדמנויות? הזדמנויות זה סטארט-אפים שפונים אליי, זה מכל העולם, גם מישראל, גם סיליקון ואלי, אירופה, ניו יורק, הכל. אוקיי. אז יש פרספקטיבה, אפשר גם לראות מאוד מעניין, כאילו, מה קורה, איך נראית, איפה נמצאים אקוסיסטמים שונים ברמת החדשנות. באופן כללי, אני חושב שבהתחלה כשהיה GPT moment, זה היה נובמבר 22, פתאום זה חדר לתודעה של כולם. ואני חושב שזה המוצר או הטכנולוגיה שהומצא בצורה המהירה ביותר. כן. אני זוכר ששבוע אחרי, אנחנו תכננו בדיוק טיול לחול, ואני השתמשתי כבר ב-GPT בשביל לראות מה זה. בגרסה ממש הראשונה שיצאה. בגרסה הראשונה, ממש בימים הראשונים אחרי שהוציאו את GPT, וזה היה מדהים כבר אז. וניסיתי להסביר לאנשים, הכנסתי את זה לזה, ושאלתי אותה, והוא הכין, ולא הבינו. עכשיו אנחנו fast forward 2.5. לא שעשיתי סקר מסודר, אבל ההורים שלי in their 70s, והילדים שלי מ-15 עד 21. ההורים שלי משתמשים ב-Chat GPT, המון. יש לי ילד בכיתה י', זה מצחיק אותו שהוא מקבל עבודות. הוא כאילו לא מבין, הוא לא צריך לעשות עבודות, הוא לוקח את השאלה, שם ב-GPT, עושה copy-paste, הוא אפילו לא קורא. כאילו, הוא פשוט ככה מכין את העבודות. אז זה כאילו, זה כבר כאן. עכשיו, יש מקומות שעוד לא הבינו שכולנו כבר משתמשים בזה, למשל, בית הספר של הילדים. הוא לא הבין שהילדים כבר, הם לא עושים באמת העבודה. כאילו, עשה, אני מקווה שזה, המורה שלו לא בדיוק תראה את זה, אבל הוא עשה איזו עבודה וקיבל ב-100. כאילו, אמרתי, מזל שהוא קיבל 100, אם הוא לא מקבל 100, הרי זה GPT עשה את זה. אנחנו מדברים על שבוע, אגב, אתמול התפרסמה ידיעה פה בארץ, ששופט כעס על שוטרים בתביעה, נכון? כן. של מי שלא יודע, כעס על שוטרים שהם הביאו פסק דין ש... אז אני חושב שבאמת כאילו, ואיזה שזה היסטריה כללית כזה, האם זה יחליף אותנו, האם זה... לפי דעתי לא. זאת אומרת, אני הייתי כן עושה איזו צפירת הרגעה סביב, האם זה יחליף אותנו. אוקיי. והייתי מנסה להציג את זה הדרך הכי טובה, נגיד, לפי דעתי להסתכל על זה, זה כאילו להסתכל מהפכות קודמות ומה קרה בהן. יש מהפכות שאנחנו עוד זוכרים שקרו, שזה מובייל, כאילו פתאום יצא אייפון. אינטרנט, גם האינטרנט עצמו. לפני זה היה אינטרנט. נכון. ואם הולכים אחורה, לא יודע מה, המצאת הקיטור.
שהמציאו את הקיטור, ופתאום היה מנוע קיטור, אז לא היה צריך לעבוד יותר עם מקוש, כי היה פתאום אפשר לעבוד עם טרקטור. המהפכה התעשייתית, נגיד. כן. לא המציאו את הקיטור, סליחה, שגילו את הקיטור, או חיברו אותו למנוע. נבוא ממש למהפכה, נגיד, האחרונה, שהייתה סביב אינטרנט, ואחרי זה מובייל, ובאותו זמן פחות או יותר קלאוד. מה שקרה זה שבעצם כל מיני סקילסטס שהיו, וביזנסס שנבנו על סמך הדברים האלה, הם התפוגגו ולא היה צריך אותם יותר, אבל פתאום היה צריך דברים אחרים. חדשים. סתם דוגמה, כאילו, בשביל... כולנו שלחנו את הילדים שלנו ללמוד מדעי המחשב, או ללמוד מחשבים, כי זה מה שצריך. ופתאום, רגע, לא צריך יותר לכתוב קוד, כאילו. ה-AI כותב קוד מדהים. אז מה כן צריך? צריך עדיין להבין איך זה עובד, צריך להיות מסוגל להבין את הארכיטקטורה, כן צריך להיות איש עם רקע טכני. זה קצת הזכיר לי את השלב שבו נחשפנו לאינטרנט, ופתאום כולם היו צריכים לבנות אתרים. ומי שאז למד מחשבים, למד HTML. כן. נכון, זה וורדפרס וזה, היו חברות שלמות שרק בונות אתרים בוורדפרס. מי היום כותב HTML? כאילו, אתה רוצה להקים אתר, אתה הולך לוויקס, מקים אתר, או וורדפרס, או whatever. אני חושב שזה מאוד מאוד דומה. הסקילסט השתנה, דרך אגב, הכלכלה רק הולכת וגדלה סביב הדברים האלה. זה קרה בכל המהפכות, פשוט הכלכלה הולכת וגדלה. יש חלק מהמקצועות שהם צריכים לעבור איזושהי אדפטציה של... אוקיי, את זה ואת זה לא צריך, אבל צריך את הדבר הזה. ואנשים, למה אני אומר צבירת הזרה? כי אני חושב, הרגעה, כי אני חושב שהאנשים החכמים, הטכנולוגיים, שהם יודעים ללמוד, הם מסודרים. ויזמים כמובן, מי שרוצה ויודע לעשות כסף, תמיד עשה בהיסטוריה. עכשיו ליזמים, אני חושב שזאת היא התקופה אולי הכי טובה ever, כאילו להיות יזם, גם כמובן להיות משקיע, אבל להיות יזם. למה, ערן? בוא נסבר את האוזן קצת. תראו, יש בעצם, הגענו עד לפני GPT, עד לפני AI, כן? בוא נאמר, AI היה פה קודם, אני כבר שנים משקיע בחברות שיש להם AI, לא קראו לזה AI, קראו לזה Machine Learning ו-Big Data. אבל בסדר, ברגע שהתחלנו, כולם פתאום יודעים מה זה AI. בעצם מה שקרה זה שהגענו לסיטואציה, נגיד אני מדבר על שנת, סתם 2020, היו כמה חברות גדולות בכל תחום, בלתי מנוצחות. אי אפשר יותר לנצח את גוגל, Game Over, אי אפשר לנצח את פייסבוק, Game Over, ובכל מיני תחומים, AWS. ענן, נכון. בענן, כאילו Security, כל התחומים שהסתכלת בהם, Booking, בטראבל, כל דבר שהסתכלת בו כבר היו את החברות הגדולות שפשוט ניצחו. חסמי כניסה מטורפים. אי אפשר כבר לעשות כלום. אגב, הזכרת לי שלפני נגיד במהפכת המובייל, כל סטארט-אפיסט, לא כל, אבל הרבה, אני עושה את הפייסבוק לכלבים, אני עושה רשת חברתית לזה, ואז פתאום זה נעלם. כנראה מהייאוש הזה באמת... לא, זה נעלם כי זה באמת, קודם כל, כנראה שלא היה לזה באמת מקום. אבל אני חושב, למה אני חושב שזאת הזדמנות מדהימה למישהו יזם? כי בעצם פתאום כל החברות ענק האלה, הקרקע שלהם קצת נשמטת. זיזו להם את הגבינה. ספציפית, נגיד נסתכל, אני המון נסתכל על עולם האינטרנט, זה כאילו, קראתי זה AI דיגיטל וקומרס, אבל זה אינטרנט, גם B2B וגם B2C. האינטרנט הוא נשען על טראפיק של יוזרים. הוא נשען על search. אנשים הולכים לגוגל ומחפשים, ככה לימדו אותנו לעבוד באינטרנט. זה נגמר. זאת אומרת, יש עוד שאריות, אבל זה נגמר. כאילו נגמר כמו שאנחנו מכירים את זה, זה הכוונה, נכון? הצורה שבה אנשים הולכים ומחפשים בגוגל, ואז מנסים לחפש את הלינק המתאים, ללכת לאתר ולקרוא את התשובה לשאלה שלהם, זה לפי דעתי מאחורינו, וכתוצאה מזה יש המון פתאום שאלות חדשות סביב האינטרנט שצריך לעבור מהפכה. כאילו גם כל הביזנס מודלס בכלל, נכון? הביזנס מודל של... בדיוק. בוא נדבר על זה קצת, כי גם זה פודקאסט על מרקטינג. אבל שנייה לפני זה, אני רוצה לעצור רגע. אני אגיד לך כן משהו, שכן חשוב לי שתתייחס אליו, וזה מה אני בעצם באתי ואמרתי שגרם לאנשים כאילו להגיד, רגע, מה מדבר הבן אדם הזה? זה... אני נתתי את הפרדיקשן שלי ב3 משפטים קצרים. כן.
ה-AI, מה שהוא עושה זה, קודם כל, הוא מוריד כי רוב או כמות ענקית של אנשי מקצוע, זאת אומרת, הוא מוריד אותם. זאת אומרת, אתה פשוט, זה מעלים, מגלח אותם. דבר שני שהוא מוריד זה אנשים בינוניים, זאת אומרת, אנשים שאין להם כישרון יוניקי. ודבר הנוסף שהוא מעלה, זה בעצם כל בן אדם שהיה משהו שעצר אותו בשביל להגיע לחלום שלו, אז משהו שעצר אותו, שזה ה-gateway keeper, כאילו, הוא נעלם. נכון. ואז נוצר מצב שאתה, שיושב בסיליקון ואלי, או בקליפורניה באופן כללי, מול הבחור שיושב בהודו, כן, באיזה כפר, אתם בעצם, מה שנשאר לכם, המלחמה ביניכם זה מי יותר כישרוני. מי יותר יש לו משהו יוניק לומר ולעשות. וזה כאילו הקטע. הקטע הוא שפתאום אנשים, ואין מה לעשות, חלק נכבד מהאנשים שעושים כסף, הם לא אנשים הכי זה אנשים שאולי הם, לא יודע מה... הסלרים. או הסלר, או יצר צוות טוב מסביבו, או שפשוט כאילו הכל כך ברמה ירודה שהוא בינוני, אז הוא למה... אבל פתאום כאילו באמת, הרי הכלים האלה רק הולכים ומשתכללים. יוסי, יש שאלה או שזה מניפסט? גם מעניין אותי. לא, יש מניפסט, יישארו בסוף 5 דקות לשאלה. אתה זוכר, יש פה בן אדם, רצית לשאול אותו? לא, חשוב לי כאילו, כי זה העניין שאני חושב צריך להדיג, וזה באמת הקטע, ואפרופו לעניין שמאיפה אתה הגעת, אותו בן אדם שבא להקים סטארט-אפ, אתה פתאום מסתכל עליו ואומר, למה צריך $1,000,000 לעובדים? כן. אתה יכול להסתדר עם 3 עובדים, לא עם 30. זה כאילו המציאות שאני מדבר עליה. נכון, אז אני חושב, קודם כל, העולם חייב ללכת למקום, בוא נאמר ככה, אנשים שעובדים צריכים לעבוד עם הכלים החדשים. כאילו, העולם מתחלק למי שעושה את העבודה שלו עם AI ומי שעושה את העבודה שלו בלי AI. אבל זה גם היה לפני כן במהפכות הקודמות. העולם מתחלק לעסקים שיש להם אתר אינטרנט ושאין להם. העסקים נשארו, פשוט חלק התקדמו יותר, ואותו דבר על כל מהפכה. אז אני אומר אותו דבר לגבי כל מקצוע. העולם מתחלק למי שעובד עם ומי שעובד, ולכן כולם צריכים לעבוד עם ולמצוא... adoption, אז אנחנו קודם כל לאמץ את זה. מקטן ועד גדול. נכון, וחלק מהמקצועות כבר לא צריך לעשות אותם. זאת אומרת, AI עושה אותם יותר טוב. אבל עדיין יש מקום, כמעט תמיד, כמעט בכל המקצועות, להגיד, אוקיי, את העבודה הידנית, הטכנית, שעשיתי, AI יעשה, שהיא לקחה את הכי הרבה זמן גם. נכון, תמיד. ומכאן אני יכול לקחת את זה קדימה. אז אם הייתי מעצב, אז חלק מהעבודות הפשוטות, אני יכול לתת ל-AI והוא יעשה, אבל עדיין צריך את החשיבה. כן. זאת אומרת, עדיין צריך פה איזושהי קריאטיביות. בסוף AI הוא היסטורית מסתכל אחורה. יש תמיד השאלה הזאת, האם, לא יודע, האם היו נותנים ל-AI כאילו להמציא מטוס, לפני שהאחים רייט, או לפני האחים רייט מישהו אחר בנה, אבל נגיד... אם הוא היה יודע לעשות את זה. אם הוא היה בונה מטוס, כמו שהאחים רייט בנו, שהוא היה בונה איזשהו סוג של אופניים, כי זה מה שהיה. נכון. אז אני אומר, תמיד יש מקום ליצירתיות, למוח האנושי וזה, אבל כן, אתה צריך, כמו תמיד, לעמוד עם גמד על כתפי ענקים, גם עכשיו. אז למה, מה זה כולם? יש כל מיני קולות שמנסים גם כנראה להפחיד, ודיסאינפורמציה, אגב, בלי סוף בעולם הזה, אבל כאילו מדברים על... Universal Basic Income, בקרוב לא יהיה עבודות, כולם ישבו בבית ויצטרכו למצוא את עצמם. יכול להיות לפי מה שאתה אומר בכלל, שאנחנו הולכים לכלכלה פורחת פשוט מזן חדש שאנחנו פשוט עוד לא מכירים אותה. אני די משוכנע שזה מה שהולך להיות, סתם מלהסתכל על מה שהיה. למה? אבל כי אנשים בסוף קונים דברים, זאת אומרת, בוא נסתכל ביזנס, אנחנו בעולם של ביזנס. בסוף הקצב רק הולך וגדל, של הכל. זאת אומרת... קונסיומינג, כאילו צריכה... כן, אם אתה יותר יעיל, אתה תרוויח יותר כסף, יהיה לך יותר כסף, נכון. אתה תבזבז יותר כסף. מי שמוכר לך, יצטרך למכור בקצב יותר גבוה. מי שמייצר את מה שמוכרים לך, יצטרך לייצר בקצב יותר גבוה. וככה זה קרה גם במהפכות בעבר, ואני מאמין שככה זה גם יקרה פה. ולכן אני פחות נבהל מזה, ואני יותר בעד לעודד אנשים, להגיד להם, אוקיי, יש כאלה שהם early adapters, הם כבר משתמשים, יש כאלה שעוד לא, אלה שעוד לא, יאללה, תתעוררו, כאילו זה... לא, אבל מה קורה, רן, באמת? תעשיית הטק, אגב, מוציאה את הבשורות הכי מפחידות. לא אנשים מבחוץ, אתה יודע. כן. אנחנו צורכים גם המון תוכן, כאילו, מקצועי מחול, לא רק מישראל. אתה יודע, יושבים לך, כאילו, ה-CEOs של החברות הכי מפחידות, באמת בעולם, מדואלינגו,
שופיפיי, ספוטיפיי, whatever, אתה בטח מכיר את כל הסיפורים שם. כולם מורידים, כאילו, חותכים עובדים, כולם מייעלים עם AI, כולם מדברים על זה. אבל לפי דעתי זה... מה? זה תמיד, יש איזו תקופת מעבר. זאת אומרת, לא יודע מה, המנכ"ל של, אני חושב שזה היה קלרנה, או שאמר, אני לא סוחר יותר עובדים. נכון. בסדר, יכול להיות באמת שהיו יותר מדי אנשים, ועכשיו יהיו פחות, אבל זה לא אומר שכל האנשים האלה ישבו בבית ולא יעשו כלום. בדרך כלל זה לא המצב, אלא האנשים האלה או ימצאו עבודה במשהו אחר, או יקימו, מישהו אחר יקים והם יצטרפו. באופן כללי, הקצב רק הולך ועולה. זה מה שאני חושב שיקרה, זה מה שקרה גם בעבר. מה המצד של המשקיעים? באמת, אנחנו שומעים הרבה על משקיעים שבאמת אומרים, אוקיי, תראה לי איך אתה באמת עושה את מה שעשית עם 30 עובדים. נכון. באוברד, נכון? תראו, תכניס לנו קצת לעולם שלך. כן, אז כן, גם היה פה איזה נושא שהתחלנו לדבר עליו, כאילו איפה ההזדמנויות וזה, אולי נחזור לזה אחרי זה. נחזור מה שאתה רוצה. הצורה שבה אני מסתכל על זה, המשקיעים, בוא נאמר ככה, זה בנוי בכמה שכבות, זאת אומרת, כאילו הטכנולוגיה, בלי להיכנס למדעי הטכנולוגיה, בנויה בכמה שכבות. יש תמיד את השכבה התחתונה ביותר, שזה החומרה, הצ'יפים וכו'. מעל זה יש את התוכנה, זה המודלים הגדולים וכו'. באזורים, שני האזורים האלה, Game Over כבר פחות או יותר. NVIDIA. זה, כן, לקחו את זה השחקנים הגדולים, כסף גדול נשפך, זה גם מה שקרה, נגיד, בקלאוד. די מהר הגיעו השחקנים הגדולים, לקחו את זה ונגמר המשחק. ובעיקר אחת, AWS שם, הכי למעלה, לא? גם מייקרוסופט משחקת שם, גם גוגל משחקת שם. קיצר, אתה אומר, הם הכבישים, הם התשתיות. כן, בדיוק. זה חייבים, נשפך שם כסף גדול, התשתית כבר קיימת, כמובן היא עוד תתפתח, אבל זה לא מקום לסטארט-אפים קטנים. אל תנסה להמציא את הענן מחדש. כן, לחלק כן, אבל בוא נאמר, הרוב לא. מעל זה יש שכבה של מה שנקרא DevTools, כל המאפשרים, ומעל זה יש שכבת האפליקציות. האפליקציות לא במובן של אפליקציית מובייל, אלא שימוש ספציפי בטכנולוגיה. אני חושב ששם נמצא רוב אני קורא לזה החוויה בכלל, אני מסתכל מהצד מאוד מאוד של החוויה. איך מנגישים לך דברים? אני שואל. נכון, אני חושב, מה זה אפליקציות? אני אשווה את זה למובייל, או מובייל פלוס קלאוד. כן. Airbnb, וואטסאפ, אובר, זה בעצם שכבת האפליקציות. יש איזה use case שאי אפשר היה לעשות אותו לפני זה. זה השימוש בטכנולוגיה ליום... אי אפשר היה לעשות את אובר לפני זה, כי אנשים לא הסתובבו ברחוב עם טלפון. נכון. פתאום אפשר. לא היה כביש, אי אפשר לשים מכונית על הכביש. נכון, אז פתאום יש כל מיני דברים כאלה, ושם לפי דעתי נמצאת ההזדמנות הגדולה ביותר של רוב היזמים שמקשיבים עכשיו או בעולם בכלל. ושם אני מסתכל כמשקיע, ושם אני מעודד את האנשים להסתכל. תן לנו דוגמאות לדברים מודרניים, בלי שמות ספציפיים, סתם. כאילו, מה זה יכול להיות? אז תחשבו וזה אני חושב היופי של הסיטואציה, או הזמן שאנחנו נמצאים בו עכשיו. וזה גם הצורה שבה אני מחפש ומסתכל על הזדמנויות. למעשה, כמעט כל תחום, אם היית צריך להמציא אותו מחדש, בעולם שבו AI יכול לעשות הרבה מאוד מהעבודה השחורה, היה אפשר ליצור אותו מחדש, פשוט אחרת. כמעט כל תחום שנסתכל עליו, אני לא רוצה להגיד כל, כי זה נשמע מכליל מדי, אבל זה ברמה הזאת. והנה נחזור רגע לטרד שפתחנו מקודם, שספציפית אני מסתכל על האינטרנט, אז איך אנשים מוצאים אתרים, כן, פעם הם עשו search בגוגל והיו מגיעים, היום, לא יודע, אנשים מחפשים ב-AI, מקבלים את התשובה, כבר לא הולכים לאתרים. נכון. אז איך אנשים ידאגו, או העסקים, שהתשובה שלהם תופיע בתוך AI. נכון, דיברנו על זה שבוע שעבר יוסי ואני, על SEO, הוא לקראת הסוף שלו, אז באמת, מה זה אומר? הרבה אתרים בעולם הסתמכו על SEO, לדוגמה. אז אני אגיד את מה שאמרתי זה שאתה יודע, אני רואה עכשיו כל מיני ניסיונות של... סוכניות SEO למיניהם, להסביר איך אפשר לעשות SEO ב-AI. אבל אף אחד עוד לא יודע. אני יוצא נגד זה. אני אומר כאילו, חבל לכם להתחיל בכלל, כי מה שנקרא, האתרים הגדולים או הגופים הגדולים, הם כבר שם, זאת אומרת, ה-ChatGPT הולך לחפש במקומות שכבר יש להם... יש בשר, יש דרך. אבל השאלה למשל, אם אתה אתר e-commerce, כן. שאתה מוכר כובעים, כאילו, אתה רוצה שכשמישהו יכתוב, אני רוצה כובע, זה. אני אומר לך, אני אתן לך דוגמה. אני עכשיו, תראה, אחד מהדברים שקורים עכשיו זה שאתה יכול
לשים אצלך במחשב בעצם אופן סורס של מודל וידאו, אוקיי? שאתה כבר לא צריך פלטפורמה, אתה מתקין אופן סורס אצלך, ואתה בעצם מייצר במחשב שלך את הקטעי וידאו בלי כביכול לשלם את $0.50 או $1 ל5 שניות, כן? אבל אז אתה צריך כרטיס מסך, אתה צריך כרטיס, אז אני התחלתי לחפש, כאילו אמרתי, תן לי קודם כל הצעה לכרטיס מסך, כאילו שיכול לעזור לי ב-AI על המחשב, והתחלתי לקבל הצעות, ואמרתי לו, טוב, תפנה אותי גם לאתרים שבהם אני יכול לקנות את זה. והוא נותן לך. אז הוא נותן לי. אז נכון, אז באמת לפני איזה 2 או 3, אני חושב, OpenAI אמרו שהם ייתנו לינקים עכשיו. כן, דיברנו על זה פרק. וזה היה צפוי, ואני, שוב, זה מאוד מאוד דומה למה שקרה לגוגל, נכון? הם נתנו תוצאות, אני זוכר את הסיפור שסרגי ברין היה בארץ. וואי, זה לפני 20 שנה. כן, סרגי ברין ומריסה מאייר, הם היו בארץ, הם היו איך קורא לזה? בגראז'. תשמע, אני זוכר, אני פגש בחולון. יו, בוא'נה, אני הייתי באירוע הזה, תקשיב. כן, היה אירוע מטורף. אני זוכר אותו עם קרוקס ועם מצלמת סטילס על הצוואר. אוקיי. אז הוא סיפר את הסיפור, שהיה להם את גוגל, אבל הם לא ידעו איך עושים מזה כסף. למנטז, לא יצטרכו לחשוב על רעיון איך עושים מזה כסף, ואז הם פגשו את יוסי ורדי באיזה כנס, ובמינגלינג הוא אומר לו, תקשיב, אנחנו בנינו פה איזה מנוע ולא יודעים מה לעשות, ואיך נעשה מזה כסף. אז יוסי ורדי אמר, מה, זה קל, 3 תוצאות ראשונות ממומנות, ואחר כך את התוצאות שלכם. מה, זה סקופ רציני מה שאתה אומר פה. זה הסיפור שאני שמעתי שסרגי ברין סיפר שם. מדהים. ועכשיו אתה לוקח את המודל הזה, אתה מתאר לעצמך שכנראה ככה ייראה גם המודל של GPT. כן, די make sense. פשוט תראו לי את כל מה שאתם רוצים פה בפנים, בתוך הפיד המאוד אישי שלי. תסמן לי שזה פרסומת וזה בסדר. אנשים לוחצים על לינקים של פרסומות בגוגל, נכון? חד משמעית. זה עובד. נכון. כן. אז זה אותו דבר, אני מניח יהיה משהו. גם המודל של פייסבוק מעניין בספור. טוב, פייסבוק היא סושיאל מדיה, איפה היא בכלל על הסקאלה שם? היא לא מתחרה ישירה של הצ'אט? לא חשבתי על זה בכלל. כאילו, איפה היא בכלל? זו שאלה מאוד טובה, אבל עכשיו, בגלל שאנחנו, שוב, אנחנו חוזרים למקום הזה, אז אנחנו אומרים, רגע, שנייה, לפני רגע, גוגל, שהמנוע העיקרי שלה זה כסף מפרסומות, שלטה בעולם, ועכשיו פתאום לא ברור מה יקרה, גם גוגל יש לה בעיה, שאם עכשיו היא תייצר, הרי גוגל יודעת לייצר לך את אותה תשובה, בראש הדף, יש להם נכון, נכון. אני ראיתי אפילו שזה רולאוט של דבר כזה, נכון. על טראבל הם עשו את זה כבר לפני איזה 2 אבל הם יודעים לעשות את זה. למה הם לא עושים את זה? כי זה קניבליזציה. כלומר, אם אתה תקבל שם את התוצאה, אתה לא תלחץ למטה. הבנתי, מעניין. אז גוגל בבעיה. זה שגוגל בבעיה, זה דרך אגב, הרבה פעמים סטארט-אפ קטן יכול לנצח חברה גדולה, על ידי זה שהוא מכניס את החברה הגדולה, לפינה שהיא לא יכולה להתחרות, כי זה יעשה לה קניבליזציה. הדוגמה הכי פשוטה זה, אם אני, לא יודע מה, אני עושה סכיני גילוח, ואני נלחם מול ג'ילט, שמוכרים סכין גילוח בחבילה $15, ואני מוכר חבילה $1. בסוף סכין גילוח זה פלדה כאילו, זה ברזל, אתה יכול לשים 2, 3, 5, אתה לא תשים 20 סכינים, בסוף כאילו זה נגמר המקום. אז על מה אתה נלחם? אז ג'ילט נגיד לצורך העניין, מה הדפנסיביליות שלה? אבל בסוף זה כאילו, בוא, כמה כבר אפשר לחדש שם? הדפנסיביליות שלה זה ברנד. הברנד? נכון? ואז בא דולר שייב קלאב, ובא סיפור אחר, נכון? איך הם ניצחו? הם אמרו, אנחנו עושים משהו, בואו נגיד לצורך העניין, הוא מגניב, הוא good enough, כן. והוא זול. עכשיו, ג'ילט לא יכולה להילחם במלחמה של הזול. היא לא יכולה לרדת לשם, נכון. אוקיי, ושם בעצם הם ניצחו. אז כמעט תמיד אתה יכול כאילו להוציא את החברה הגדולה משיווי משקל, בעזרת משהו שהיא לא יכולה לעשות. פה זה דוגמה בעצם כאילו... בעצם גוגל עשתה את זה גם כאילו סוג של יאו? הרי לפני גוגל היה יאו, כן, דרך אגב, אני יכול להמשיך את הסיפור ההוא שסרגי ברין סיפר. הסיפור שלו, מקווה שלא משעמם את המאזינים, לא, סרגי ברין לא משעמם אף פעם. אז באמת שניהם היו בסטנפורד, עשו תואר שני, והיה להם רעיון, היה יאו, ובעצם החיפוש שלפני גוגל הוא היה מבוסס דירקטורי. כלומר, אם אתה רוצה שימצאו את האתר שלך, אתה הולך ורושם אותו, ואז ימצאו אותו, כמו דפי זהב, כאילו, אתה מכניס את הליסטינג שלך וימצאו. והם, היה להם רעיון להוריד את כל האינטרנט לאיזשהו שרת לוקלי, ולאנדקס אותו. כמו פעם, אתה מאנדקס את זה באיזושהי צורה באיזה דאטאבייס, הלכו למנחה שלהם בתואר שני,
ואמרו לו, יש לנו רעיון לעשות את זה, כמה זמן אתה חושב שזה ייקח? להוריד את כל האינטרנט לשרת לוקלית. הוא אמר להם, לא יודע, אני חושב שזה ייקח כמה חודשים. כן, זה האינטרנט שלה, אז לא גדול. הם עשו את זה, זה לקח, לא יודע מה, חודש, חודשיים, משהו כזה. לימים הוא אמר להם, חשבתי שזה ייקח כמה שנים, אבל לא רציתי להגיד לכם את זה. לא רציתי לגזוז לכם את הכנפיים. מזל שהוא לא אמר להם את זה, כי הם הלכו ובנו את גוגל, וזה התחיל לעבוד מאוד מאוד טוב. הלכו לג'רי יאנג, הוא היה המנכ"ל של יאו, המנכ"ל של יאו בזמנו. יאו הייתה המפלצת הכי גדולה בעולם. 25 שנה אחורה, הייתה, כן. כל הדפדפנים היו נפתחים בדף הבית של יאו. נכון. היה להם גם אימייל. מה זה? זה שליטת מונופול מטורללת. מטורף. ובראש הדף של יאו היה קופסה קטנה ויש חיפוש. והם הלכו למנכ"ל של יאו ואמרו לו, תקשיב, בנינו פה איזה מנוע חיפוש, הוא עובד מאוד מאוד טוב, אני חושב, הוא עובד יותר טוב מהחיפוש שיש לך, בוא תחליף את הקופסה עם הקופסה שלנו, עם החיפוש שלנו. אז הוא אמר, חבר'ה, אתם נראים לי מאוד מוכשרים וחמודים, לכו תבנו לכם חברה של סרצ' ואחר כך נדבר. והם לקחו את ההצעה שלו, ובאמת... מדהים. נטפליקס. אתה לא יכול לדעת. אגב, שאלה, איך גוגל הגדולה, עם כל הכוח שהוא הרבה יותר גדול מ-OpenAI, לא צריך לתת את החוויה שכולם נוערים את ChatGPT בסופו של דבר? היוזרים. קודם כל, אני חושב שאנחנו... גוגל היא חברה מדהימה. ברור. אבל היא פספסה כמה וכמה פעמים בעבר. היא פספסה למשל את הסושיאל. לגוגל ניסה כמה פעמים, ולא הצליחה, התעוררה טיפה מאוחר. ואז הצליחה. והיו עוד כל מיני אקספרימנטים. אתם זוכרים שהייתה תקופה שגוגל הייתה פשוט מוציאה המון, היה להם את הפרויקט 20% הזה. מה זה? אתם מכירים אותו? עד לפני כמה שנים, כל עובד בגוגל היה יכול להקדיש 20% מהזמן שלו למה שהוא רוצה. אוקיי. נכון, ככה נולד ג'ימייל, גוגל פוטוס נולד ככה. אבל במקביל גם פספסו לא מעט דברים. אני חושב שפה באמת הקושי של גוגל הוא לא שהם פספסו, למרות שיש טענות, לא יודע מה, לאיכות המודלים של כל חברה וחברה, אבל נשים את זה שנייה רגע בצד. אני לא חושב שהם פספסו, כמו שבאמת יש להם בעיה של קניבליזציה. זאת אומרת, אם הם יציגו תוצאות overview כמו GPT בסרצ', מה יהיה עם הפרסמות? מעניין, מה שמעת, אז לקטנים דווקא אין את החסם הזה. הדוד מול גוליית, אין לו בעצם פה פתאום יש לך הזדמנות. גם יש פה עניין של ברנד, אני חושב ש-OpenAI בנו לעצמם ברנד כאילו ב-AI, MAI כאילו. נכון, הם כאילו יצאו, יש פה גם first mover advantage, הם יצאו אבל באמת עם משהו שהיה טוב. הוא היה מספיק טוב, בוא נאמר, כדי שאנשים יהיה להם כזה moment. שזה מאוד מאוד חשוב, נכון? אין בן אדם, שאני לא הראיתי את זה פעם ראשונה, שהוא לא אמר וואו. נכון. אני לא זוכר דבר כזה בכלל מאז שנולדתי, אתה מבין? אני לא זוכר. אני זוכר שהסברתי, אני תמיד בודק את זה על הקצוות, על הילדים שלי ועל ההורים שלי. כן. ושניסיתי להסביר להם לפתוח חשבון ב-ChatGPT, ולשאול שאלות. אתה אפילו לא יודע מה לשאול, זה כמו שאתה נוחת על הדף של גוגל, אתה צריך לחפש. אתה לא יודע לגמרי מה לחפש, נגיד שאין לך איזה משהו כזה. כי אתה לא מבין את כל האפשרויות. אתה לא יודע מה לשאול אפילו. היום, תשאלו את האנשים סביבכם, על מה הם מוכנים, אם הם צריכים לוותר על משהו אחד, על גוגל סרצ' או על GPT, על מה הם מוכנים לוותר? על גוגל סרצ'. דיברנו על זה גם, ערן, שבוע שעבר, OpenAI פרסמה לפני שבועיים כאילו, היה שבוע אחד לפני כמה שבועות, שהם הגיעו למיליארד חיפושים. כן. וזה כבר אומרים שזה יהפוך ל4 מיליארד שבוע הבא. זה בשופינג, אני חושב. לא, זה חיפושים באופן כללי. זה דרך אגב, גם טקסט, גם וויס. אני רואה את שוב, אנשים שכל שאלה, הם פותחים את GPT ושואלים, אנשים שאני מדבר איתם אומרים, אני לא מוציא אימייל בלי להריץ אותו דרך... אני יכול להגיד לך שהנושאים הכי אישיים, אני מגלה את זה מאנשים סביבי, וגם יוסי זרק את זה לפני כמה פרקים, יש שם אפילו משהו שהוא לא קורה במקום אחר, שאתה יכול לחשוף ולפתוח לדברים, נכון. שאתה לא תפתח מקום אחר. ויש בזה גם משהו מסוכן, כן, אפשר לדבר על... מה, ברמת הפרייבסי? לא, ברמת אתה שואל שאלות, אתה בדיכאון, ואתה שואל את ה-GPT מה לעשות. אולי סומך עליו יותר מדי, או אוטוריטה יותר מדי. אבל אני רוצה שנייה לחזור גם למשהו שדיברנו פה, כי אני חושב שזה כן מעניין, שזה כאילו, אוקיי, איפה בעצם נמצאות ההזדמנויות? ואני חושב למה אני חוזר עוד פעם למה שאמרתי, שזה כאילו תקופה מדהימה להיות יזם. כי יש באמת המון מודלים עסקיים שכאילו, זה היה מרגיש כאילו game over, ופתאום צריך להמציא אותם מחדש, ומישהו יצטרך להמציא אותם מחדש. דוגמאות, דיברנו על הסרצ' של גוגל, אבל
תראו את כל הנושא של, בעצם כל מה שנשען על טראפיק, כן? כל העולם של SEO הוא פתאום, מי צריך את זה? כאילו, כאילו אין search, אז SEO צריך לעבור איזשהו שינוי. כל הנושא של conversion optimization. תסביר למי שלא מכיר את הבאזוורד. מי שיש לו אתר e-commerce, מגיעים 100 אנשים לאתר, בסוף בן אדם אחד קונה, אז יש לו 1% conversion, 1% המרה, ויש עולם שלם שמתעסק סביב איך אני מעלה את זה מ-1 ל-1.5. חברות שמתעסקות בזה ועושים A-B טסטינג, בוא נראה לו כפתור אדום וכפתור כחול. agencies שלמים של עשרות עובדי PPC, שאתה מעסיק. אז אוקיי, אז עכשיו, בעולם שבו, בשביל להגיע ולקנות, אני שואל את GPT והוא נותן לי לינק, אולי כבר לדף המוצר. אני לא, אין קונברז'ן, כאילו זה הקונברז'ן. אז מה קורה עם זה? לא צריך פתאום לבדוק את הכפתורים, כי בכלל אף אחד לא רואה אותם, אף אחד לא נוחת על ההום פייג'. אז איך נראה טראפיק שיוביל לשם, ולאיפה צריך לאפטם? עכשיו, יותר מזה, תחשבו שאולי צריך לעשות אופטימיזציה ל-GPT, ל-AI שיבוא לחפש. כלומר, איך הוא יחליט את איזה כובע להציע לי? בגלל שזה בלק בוקס, כאילו? לא, אבל פה בדיוק עכשיו אנחנו נכנסים רגע לוויכוח הזה שעליו דיברתי לפני זה. אז יש ניסיון היום לבוא ולהגיד, תקשיבו, אתם צריכים לייצר יותר כתבות עליכם. אני חושב שראיתי אפילו סטארט-אפ ישראלי לא מזמן. יש כמה סטארט-אפים ישראלים, ולא רק ישראלים, שעושים כמו SEO כאילו איך תופיע, איך התוצאות של החברה שלך יופיעו בתוך אני אומר כאילו, לדעתי זה משחק אבוד. לדעתך יוסי, תראה איזה יופי. אני חושב שזה, תראה. אני אומר לדעתי, תראה איזה יופי. לא, אבל בוא נבין את ההיגיון. יש אקוסיסטם. אני אסביר למה. נו, תסביר. אני אסביר למה. ואני התחלתי להסביר את זה מקודם. יש איזשהו חבורה של מותגים שבנו את עצמם, והם כל כך גדולים כבר, הם כל כך כאילו, הרי בסופו של דבר, ה-ChatGPT הוא בודק כל מיני דברים, שאתה לא יכול לייצר את זה. אני אגיד לך מה אני חושב על זה. אני נוטה להסכים איתך שיש בעיה. אבל רגע, אני אגיד לך שנייה גם, וזה מה שאמרתי, מה אתם צריכים באמת לעשות, זה דאבל דאון בנושא של לבנות ברנד. כי אתם צריכים לעקוף בכלל את הרצון שלי להיכנס ל-ChatGPT ולחפש. זאת אומרת, אתם צריכים לבנות אצלי בדרכים של לבנות תוכן, להגיע אליי בצורה עוקפת. אני חושב שאתה מרים להנחתה, כי יש פה עוד כל מיני שאלות סביב ברנד לויאלטי, למשל, כשאנחנו מדברים על ברנד לויאלטי, זה כאילו היום משהו מאוד מאוד חזק, אבל בעולם שבו יש לי איזשהו AI agent שעושה לי את הקניות, נכון. אז הברנד לויאלטי הוא לא לבן אדם, אולי הוא צריך להיות לאג'נט. איך אני בונה את הלויאלטי מול האג'נט הזה, שהוא ילך לברנד המתאים, נכון? גם האג'נט הזה צריך להכיר אותי, אבל גם אני רוצה להיחשף לדברים חדשים. זאת אומרת, בסוף אם אני רואה עכשיו פרסומת במרכאות בטיק טוק, או ב-whatever. כאילו דיסקאברי, לגלות דברים. כן, הציגו לי איזה משהו, ואז אני אומר לאג'נט שלי, שהוא ילך לקנות לי, או תמצא לי אוזניות, תמצא לי מה שחיפשת, כן. מישהו היה צריך לעשות ברנד לויאלטי לאג'נט הזה. נכון? נכון? יש הרי, כן. ומעבר לזה, ראיתי את הפרסומת בטיק טוק, הברנד הזה סימן אותי כמישהו שראה את הפרסומת, אבל בסוף אני לא הולך לאתר, אף אחד לא, זה האג'נט שלי הולך. מעניין, אנחנו מדברים על מה שנקרא הפאנל בכלל נשבר. הפאנל נשבר, אבל לפי מה שאתה אומר באמת, יש שתי אופציות. אחת זה, אם אני בא לאג'נט שלי, לעוזר שלי, whatever, אומר לו, תקנה לי נייקי, כי הברנד כבר, כמו שיוסי אומר אצלי, אז גיים אובר. נכון. נכון? האופציה השנייה היא, תמצא לי נעלי ספורט, בזה, ואז... הקטע הוא שעכשיו... מעניין. עכשיו אנחנו חוזרים למשהו שמתחבר, כמו איזה סוג של שערה מושלמת כזאת. לפני כמה שנים, אני גם משקיע ב-e-commerce D2C. לפני כמה שנים, D2C זה ראשי תיבות של Direct to Consumer. מדברים על זה הרבה בפודקאסט, בטח. אז על מה זה נשען, כל הקטע של D2C? זה נשען על זה שאנשים, חלק מהם פתוחים, במקום לקנות נייקי, לקנות ברנד אחר. נכון. אפילו במכוניות, כאילו, זה באמת הזיה. כאילו, אנחנו גדלנו בזה, אתה קונה מכונית יפנית, כי אמינה, אתה קונה ברנד, כי זה... כל יומיים מופיע לך פה ברנד סיני שלא שמעת ואין לך מושג. אנשים מפרקים כאילו 150-200 אלף שקל על ברנד כזה, שאין לך מושג מה זה, לא שמעת, רק נראה, זה נראה יפה. עשו ברנדינג, אבל אין לך מושג כאילו מי זה ומה זה. אז אני חושב שעברנו בשנים האחרונות שינוי,
גם אנחנו כאילו, נגיד, לצורך העניין הדור שלנו, וגם הדור של הילדים שלנו, וברנד לויאלטי, אני חושב, התחלף באיזה משהו שהוא קשור גם כן לברנדינג, אבל הוא צריך לדבר את השפה הנכונה ברגע הנכון. הרי זה לא יכול להיות רק פונקציונלי, אנחנו יודעים שרוב ההחלטות רכישה הן רגשיות. בדיוק. נכון? אבל פה נוצר קושי. לא, אז אני מתכוון בדיוק לזה, שיש הרבה יותר פתיחות של אנשים, לקנות משהו שהוא לא מהברנד הטרדישיונל. אני אגיד לך בדיוק מה קורה, מה שקורה, וזה מה שקורה עם ה-Chat GPT, שבעצם ה-Chat GPT זה כמו החבר שממליץ לך עכשיו על מוצר. נכון. הוא זה אבל יש איזה דיסקונקט, אתה מבין שאם אני עכשיו רואה, אחד החברות שהשקעתי בהן נקראת Under Outfit, הם מייצרים הלבשה תחתונה לנשים, חברה מטורפת, גדלה מאוד מאוד מהר, מוכרת בארצות הברית. הם דיגיטל, נכון? פיור, כאילו, אין להם חנויות. פיור דיגיטל. אז אתה צריך לחשוף אנשים לפרסומת, ואחרי זה שהם יקנו גם, נכון? כאילו, לא בהכרח הם ראו בטיקטוק והם הלכו לקנות, או איפה שהם ראו. אתה צריך לייצר את הדבר הזה. למה זה עובד? למה אנשים כן קונים את Under Outfit? בלי שהם מכירים את הברנד. בלי שהם הכירו את הברנד לפני זה. היה זה פאנל מאוד מתוחכם כנראה. זה גם כי יש פתיחות מאוד מאוד גדולה אצל אנשים היום, אצל הדור החדש במיוחד, הדור הצעיר, שכמו מין בעיטה במוסכמות כאלה. תראה לי משהו מגניב, אני אקנה אותו. זה בסדר, גם תרבות שפע כזאת. לא סבתא שלי שהיא AEG לא קונה, לא גרמני לא קונה, אני רוצה למשש את העגבניות בסופר. וזה חוזר למה שאמרתי על המכוניות, וזה חוזר להלבשה, וכל מיני ברנדים שצצו בשנים האחרונות, הפכו להיות מאוד מאוד גדולים. עכשיו אני חוזר ל-GPT. בסדר, למה שאמרת. אם אתה תשים מאמרים ואתה תהיה נייקי, אז מישהו יכתוב, תביא לי נעליים של נייקי. כן, תמיד יהיו את אלה שיקנו, לא יודע, מהאר ג'ורדן או whatever, תמצא לי אותם. אבל אני חושב שהרבה מאוד מהקניות הם לא כאלה. זה יש אימפולס ביינג, כן, שזה... תמיד. בכל הפסט פשן וזה, זה עובד בצורה בכלל אחרת. ויש כל מיני סוגים ורמות של מותגים, שהדינמיקה שלהם היא אחרת. ולכן אני חושב שבאמת יש פה שאלה שהיא לא פתורה לפי דעתי, סביב איך אני אדאג שאני אהיה ברגע הנכון בתוצאות החיפוש, ודווקא הלינק שלי יוצג, שמישהו יגיד, תביא לי, אני רוצה איזו חולצה מגניבה לשבוע הבא להופעה. אז אני מה שאמרתי, זה לא תכתוב מאמרים, ואני יצאתי נגד זה. אני אמרתי, אל תנסה להילחם, אל תנסו לעשות SEO ל-ChatGPT, הפוך. תבואו בדאבל דאון על כל ה-old school branding. זאת אומרת... אני נוטה להסכים. זאת אומרת, כאילו, תגיעו למצב שבו אני הולך ל-Chat GPT רק בשביל לשאול אותו, תגיד לי מה אתה חושב על מכונית X זה. אם הוא עכשיו אומר לי, תקשיב, זה כאילו, זה טוב, המוצר טוב, טוב, איך אני יכול להזמין, או מה המוצר, או מה הדגם הכי טוב בשבילי, זאת אומרת, תכניסו את הבן אדם בצורה כזאת שהוא יתביית עליכם, והוא לא יתחיל לשאול, תחפש לי את האוטו הכי טוב. נכון, וזה גם קצת מרים לי להנחתה לעוד איזה הזדמנות, אני חושב שיש פה, שאני נוטה להסכים עם מה שאתה אמרת, ואני חושב בהתחלה אמרו, אוקיי, ש-GPT יביא, GPT דרך אגב שם קוד, כן, יש עוד מודלים, לא צריך לחזור על כל השמות, ש-GPT נותן תשובה לשאלה, הוא לא בהכרח הולך ל-CNN.com, כן, זאת אומרת, בחלק מהדברים הוא הולך ל-CNN.com, אבל לפעמים יכול להיות בבעיה שהיא long tailית, כן, הוא דווקא ילך ה-decision making שלו, איך שהוא חושב. מה זה long tail? כן. אני מחפש פתרון, איזושהי משחה, לאקנה, לילד בגיל 15, שהוא ככה וככה וככה. שזמינה באזור מסוים, כן. פתוח בשעה כזאת. זה long tail, נכון? דווקא במקומות האלה יכול להיות, שוב, אנחנו לא יודעים את האלגוריתם של GPT, אבל יש value פתאום ל-GPT, תחשוב מבחינה הגיונית, ללכת ולחפש דווקא את, נגיד, אתרי תוכן היותר קטנים, שהם יותר נישתיים, ושם גם התוכן הרבה פעמים יותר מעמיק. איזה רופא שיש לו זה וכותב מאמרים, יותר מאשר מאמר שנכתב ב-CNN שלשום. כן. נכון? ולכן פתאום אתה אומר, רגע, אולי יקרה משהו לאתרים הקטנים האלה, ובעצם מהם מגיע התוכן, ואז הנה הזדמנות וזה. נתקלתי בדיוק מה שאתה אומר השבוע, אני מאוד... רגע, רק שנייה, סליחה שאני כותב אותך, רק להשלים את הנקודה. כן, סליחה. האתרים הקטנים האלה, הם מחיים היום על פרסומות דיספליי. כלומר, מוצג שם איזה... אני בניתי בלוג, באים אליו 2,000 אנשים בחודש, כי כתבתי כל מיני מאמרי קצה כאלה, כמו אקנה לגיל 14 ב-whatever.
ואני, ממה אני עושה כסף? אני הלכתי לגוגל, שמתי מודעת בנר כזאת, וכשנכנס מישהו, מוצג בנר, אני מקבל, לא יודע מה, 30 סנט, או פחות. ואם לוחץ עליו, על אחת כמה וכמה. קונטנט ארביטראז' מה שנקרא? סוג של... לא, אני כאילו חי מפרסומות, כמו המודל של וויינט, אני נכנס לוויינט, יש פרסומות, הם עושים כסף עם פרסומות. עכשיו, שזה מה שנקרא עולם הפאבלישרים, אתרי תוכן שמציגים תוכן. מה יקרה עם המודלים העסקיים על האתרים האלה? כלומר, שהיה לי אתר קטן וחייתי מפרסומות, אנשים לא יבואו לבקר יותר באתר שלי, כלומר, מי שיבוא לבקר זה GPT. אולי בוויינט כן, CNN עדיין יחזיקו איזה צ'אנק קטן. אז באמת, מה קרה? מעניין. באמת, פתאום המודל של פרסומות, גם למי שעושה כסף מטראפיק, מפרסומות, גם שם זה קצת נשבר. אז צריך לבוא מישהו ולהגיד, איך אני ארוויח כסף מזה, ש-GPT עושה ממני כסף. נכון? אז איך שהתחיל, כמה חודשים אחרי ש-GPT יצא, הייתה תביעה, אני חושב, של הניו יורק טיימס מול GPT, שאמר, רגע, כל התוכן זה בכלל שלנו. תן לי כסף, תן לי רויאלטיז, משהו, כי יש לי ירידה בטראפיק בגללך, וזה תוכן איכותי, תקנה ממני אותו. מה יקרה עם האתר הקטן של 2,000 מבקרים בחודש? איך הוא ירוויח כסף? כאילו, גם הוא צריך שיהיה לו איזשהו מודל עסקי מול GPT, או איזשהו AI שביקר בו, וצריך לשלם על התוכן שהוא קרא, והוא ממנטז בצד שלו. אז שוב, הנה עוד הזדמנות למודל עסקי קיים, שהיה game over, כאילו לא, אתה רוצה לשים פרסומות באתר, רק גוגל, נכון? ופתאום יש הזדמנות לעשות משהו אחר, להמציא מודל אחר, למנטז בצורה אחרת, ויש עשרות דוגמאות כאלה, שכאילו בעולם שבו יש AI ויש GPT, צריך בעצם לחשוב מחדש. בונה, אני חשבתי שיהיה פה דומסדיי, אנחנו באים עם חרבות, בא לנו בן אדם אופטימי, מביא בשורות טובות, אבל שנייה, יוסי, רגע, יוסי, מה לא? איך המילה הראשונה שלך היא לא... איזה בשורות טובות? עוד לא... אנחנו... לי, אני לא יודע, לי זה בשורות טובות, לך, לנו. אבל רגע, בוא שנייה, לך, הכובע שלך רואה 1,000 מיזמים בשנה, משקיע, זה מה שאתה עושה בחיים. תן קצת, באמת, אנחנו באמת מדברים פה הרבה, ואנחנו יש לנו המון חברים שהם גם יזמיים בראונדים כאלה ואחרים, מ-early stage עד מאוד מאוד... איך זה הולך להיראות? כי יזמים, הדור החדש של היזמים, נגיד בישראל, לא מדבר על איזה שרודיו שני ומכירים איך זה עובד. מאור שלמה, אפילו דיברנו מישהו שגייס מלא כסף, פתאום הוא סולופרנור. מה כן ומה לא כשבא אליך מיזם היום לערן? למשקיעים בכלל. אז אני חושב שזה... שוב, קשה לי לדבר בתור המייצג של התעשייה. אני מסתכל על זה בצורה שבה, גם הסתכלתי על זה לפני כן. זאת אומרת, הפונדמנט הזה, לפי דעתי, לא השתנו, אבל אני מסתכל על זה בצורה הבאה. אחד הדברים, קודם כל, אני משקיע סיד, זה אומר שאני משקיע ביזמים שיש להם initial revenue, בדרך כלל לא מישראל. בסדר? זאת אומרת, זה שלב שהוא כבר טיפה יותר מתקדם. יש מוצר, יש לא רק רעיון. שיש לך initial revenue, זה אומר שיש לך מוצר, הצלחת לבנות את המוצר, הצלחת למצוא לקוחות, ומישהו שילם, והצלחת גם לגבות את הכסף. בסדר? אז זה השלב שבו אני משקיע. אבל גם בשלב הזה, וגם לפני כן, אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים, שאת זה AI לא יחליף, זה מה שנקרא founder market fit. זאת אומרת, באים אנשים שהם עבדו באיזה מקום, או חוו באופן אישי איזשהו קושי ובעיה, והם הולכים לפתור את הבעיה הזאת. הם מכירים את הבעיה 10 שנים, מכירים אותה היכרות אינטימית, והם יודעים to articulate, ממש להסביר מה הבעיה ולמי יש אותה. שם מתחיל, לפי דעתי שם צריך להתחיל מסע יזמי של יזמים. בלאתר בעיה שמכירים אותה ויש להם היכרות טובה איתה, וכשרואים את הדבר הזה, בדרך כלל אתה תמצא גם אנשים שדי מהר הם יכולים לעשות ולידציה. ולידציה זה אומר, לך תדבר עם 50-100 לקוחות, חלק מהם יגידו, תקשיב, כאילו, ברגע שאתה יוצא, קח עכשיו כסף ותן לי להיות הראשון. זה אינדיקציה חשובה, זה דברים שאני מחפש, אני חושב שגם ההצעה שלי ליזמים, זה להתרכז בדברים שאתה מבין אותם טוב. לפעמים יש כזה, יש לי רעיון כאילו, איזה מגניב אם היה טה-טה-טה. כן. אגב, אני נדהם לראות כמה עדיין רוב הרעיונות המיזמים כאלה. הרבה מאוד. כמו שיוסי אומר על כאלה שיש להם פשן לפתוח מסעדה, הם לא מבינים שהם הולכים לשרוף 2 מיליון שקל, ואז שהוא פתאום מבין שהוא לא serving food, הוא בכלל
אז אני חושב שבאמת שמה צריך להתחיל מסע יזמי. No your shit, בקיצור. כן, להכיר ולהבין. באמת הרבה מאוד, לא יודע הרבה מאוד, אבל הרבה אנשים שאני פוגש, שאני שואל אותם שאלה פשוטה, תסביר לי מה הבעיה ולמי יש אותה, אין תשובה פשוטה. והתשובה צריכה להיות פשוטה, לא יודע מה, מסעדות שמשרתות 100 מנות בצהריים, יש להם קושי שככה וככה וככה. אוקיי, משהו מאוד מאוד מוגדר. עכשיו, יש הרבה מסעדות שמגישות אוכל בצהריים, ולכן זה איזשהו גדול, אבל הבעיה היא מאוד צריכה להיות מוגדרת. והבן אדם באמת היה מסעדן עכשיו 10 שנים, ויש לו כמה חברים ומסעדנים, והוא מבין את זה טוב. משם זה צריך להתחיל. עכשיו, AI, שיבוא וכאילו יחליף את כולנו, אז אני חושב, יש גם לנו המשקיעים, ואני מניח גם ליזמים את החשש, מה יקרה אם מחר בבוקר OpenAI יציגו בדיוק את הפונקציונליות הזאת? 4 מקרים אישיים שאני ראיתי בחודש האחרון, שאני מכיר, שעבדו על דברים, ופאק יצא כפיצ'רון בכלל בתוך זה, וחיסל אותם. אז אני חושב, קודם כל, בישראל, אני חושב, יצא לנו, למשקיעים, יצא כאילו איזשהו תזמון שיצא, זאת אומרת, היה GPT moment, כולם כזה, גם המשקיעים, קצת כזה ניבלו, רגע, שנייה, אולי תהיה פה איזה disruption על דברים שאני עומד להשקיע בהם, השקעתי בהם, כולם כזה ניבלו. בישראל גם התחילה מלחמה, שנה אחרי, והרבה מאוד אנשים התיישבו על הגדר, משקיעים אני מתכוון, התיישבו על הגדר, אוקיי, בוא שנייה נראה רגע מי נגד מי. שזה דרך אגב עשה... הגיוני? הגיוני, אבל לא כך טוב לתעשייה שלנו. אנחנו צריכים להשקיע, בטח בתקופות של אי-ודאות, זה הזמן הכי טוב להשקיע. לפי דעתי גם בגלל זה הזמן הכי טוב להיות משקיע עכשיו. אבל אם לחזור לשאלה וכאילו במרכאות לקושי או לצ'אלנג' הזה, אני חושב שבמקום שיש דומיין אקספרטיז, שהוא מאוד מאוד ספציפי, הפתרון הגנרי לא יחליף אותו. מה הכוונה? אם צריך לייצר תוכן, זה ברור, כאילו, ה-lowest hanging fruit היה מה שנקרא רב מלל. כאילו, פתרונות שיש להם הרבה טקסט, אם אתה בנית מרקטינג, בנית זה, טקסט זה קל לעשות. אבל אם אתה צריך לעשות משהו מאוד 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 ספציפי שצריך להבין אותו, אני אתן דוגמה מההשקעה האחרונה שעשיתי לפני כמה ימים, בחברה שנקראת Wiser Pay. זה יזמים שהם הרבה מאוד שנים בעולם של גבייה, של long tail consumer debt. כלומר, סתם, חברת ביטוח, יש לה חוב של $50 מאיזה מישהו, לא משתלם לגבות את ה... ויש כאלה בטח ארגזים. כן, long tail consumer debt. לא משתלם לגבות את $50. מעניין. בתהליך של חברה... התהליך יותר יקר $50. נכון. אז החברות מנסות בדרך מסורתית, לא יוציאו את זה, לפעמים כן מוצאים את זה לחברת גבייה. ואז פתאום אתה מקבל מכתב מעורך דין, ואתה אומר, וואלה, עם החברה הזאת אני בחיים לא עובד יותר, והחברה הפסידה לקוח. קטע. סתם, על שטות. דרך אגב, רוב האנשים רוצים לשלם את החוב, הם לא רוצים שיהיה להם חוב, אין להם בעיה לשלם את $50 האלה. כן. אבל זה יזמים שיש להם, הם זיהו בעיה מאוד מאוד ספציפית לכאורה, וענקית, שהם שנים מתעסקים בבעיה הזאת, ואמרו, וואלה, בוא נפתור את זה, כאילו, מה הבעיה לפתור את זה? זה כאילו, עכשיו, יש להם הבנה, זה אזור שהוא מאוד regulated, באיזה שעות אתה יכול לפנות, כל כמה זמן אתה יכול לפנות, איזה מידע אתה צריך לתת, זה שפנית עליו, אבל אנשים שמבינים את הדומיין הזה, מן הסתם משתמשים בכלים של AI, בוא נזהה את הרגע הנכון לפנות ללקוח. כן. נפנה אליו, ואחרי שהוא קיבל משכורת, נפנה אליו לא ב9 בלילה, אלא, כן, בערב, אלא בזמן יותר מתאים. בוא נמצא את הטקסט הנכון שימיר, קונברט, אני אנסה לקונברט אותו, לגבות ממנו את הכסף הזה, שידבר אליו, לפי מי ומה הוא, ביג דאטה, AI, כי עושים דברים פשוטים. אבל לא יבוא פתאום, כנראה, לפי דעתי, GPT, ויגיד, הנה, יש לי פתרון ל-long tail consumer. למה? הוא לא יכול, ערן, לקנות את הדבר הזה ולהפוך לסופר אפ כזה, כמו אצל הסינים, כמו ווידו כזה, או איך זה נקרא? אני לא ראיתי כל כך דוגמאות בעבר שדברים כאלה קרו, זאת אומרת... כן, אין לנו תקדימים. שוב, תחזור לאובר. זה נשתי מדי בשבילם גם. בדיוק, תחזור לאובר, Airbnb, וואטסאפ, כן, קנו את וואטסאפ, אבל זה נשאר נישתי. ולכן אני חושב שכשאתה לוקח פאונדר, ויש לו פאונדר מרקט פיט,
והוא כמובן משתמש בכלים של AI, כי כולם היום חייבים להשתמש בכלים של AI, כי לשאלתך, אפשר לבנות את זה יותר מהר, חלק מהדברים פשוט עובדים יותר טוב, האנליזה וכו' וכו', אז חייבים. כן. אז הכל חייב להשתמש ב-AI בצורה כזאת או אחרת, אבל הוורטיקליזציה זה כאילו, שם נמצא הvalue. כן. רגע, ערן, זה נכון אבל משקיעים נגיד היום וככה 4 שנים אחורה, כן הסתכלו על האקסל של ההוצאות שבאים לגייס ויגידו, רגע, למה צריך פה 5 ואתה לא יכול לעשות את זה עם 2, כאילו, סתם, נכון, אז יש כמובן את העניין הזה. אני ספציפית גם מאוד מאוד אוהב חברות שהיזמים הם מיינדד לדברים פשוטים של ביזנס, שזה כאילו שהשורה של העמודה של ההכנסות תהיה גבוהה מהעמודה של ההוצאות. כן, ביזנס. דברים בסיסיים כאילו. כן. היזמים האלה... מי היה חושב? כן, מי היה חושב על הרעיון הזה? לא יאומן, תראה לאן הגענו, לאן הידרדרנו. היום יותר קל לעשות את זה, יותר קל אני חושב להגיע יחסית מהר ל-revenue, בטח דיברתם פה על בייס 44 וכו', יותר קל לבנות MVP, לבדוק את הפרוטוטייפ מול לקוחות אמיתיים, הם אפילו התחילו לשלם, ואז לאט לאט... משהו שפעם היה לוקח חודשים, אם בכלל, אתה יודע, צריך כסף, זה מטורף. אבל באמת יופי שדיברנו על השקעות וסטארט-אפים והדברים שלא מעניינים, אבל אני כן רוצה לחזור אלינו. אנחנו דיברנו על בייס 44, זה נושא מאוד רגיש, כאילו, שאתה אומר, יש אנשים שממש, כאילו, אתה... תשמע, יצא לי לדבר עם בן אדם שהוא יועץ AI, כן? שרק אני מדבר איתו על זה, אז הוא אומר לי, תקשיב, זה לא, אתה לא יכול לייצר מזה באמת מוצר. ומה שקרה זה, אני אומר לך עוד פעם, אני בתור אידיוט לגמרי, שלא מבין, אני לא תכנת, אני לא זה, אבל כן, אני אומר לך, ייצרתי מוצר על בייס 44, כן. שהוא עובד הרבה יותר טוב ממוצר שאנחנו משתמשים בו היום, והוא עולה לנו המון כסף. כשאתה אומר, אנחנו, אתה מדבר על רשת מכוני כושר. במקרה זה לקוח. לא, זה חשוב הקונטקסט, חברה גדולה. כן, משהו שכאילו אנחנו משתמשים שם, וזה עובד יותר טוב ממה ש... ואתה יודע, וכולם מנסים להגיד לך, לא, אי אפשר באמת לסמוך עליו, אי אפשר זה, אבל זה עובד, מה אני אגיד לך? עכשיו, זה מה שגורם לך להתחיל להגיד, שבעולם שבו באמת תיאורטית, אני לא צריך את Waze, אני פשוט אומר לו, תעשה לי אפליקציה שעושה לי את מה שווייז עושה. אתה באמת מתחיל לרדת למקום הזה של כישרון. זאת אומרת, איך לבצע, איך להוציא את זה לפועל, אני אומר לך, אצלי מווידאו, כן? אני מייצר וידאו, מוזיקה, את כל הדברים האלה כבר שנה רק ב-AI. כן. אני לא רשום לשום בנק של קטעי זה, כלום, אני פשוט רוצה קטע ספציפי, אני מייצר אותו. כן. אתה מבין? זה העולם החדש. אז אני חושב שזה מאוד דומה, שוב, אני קל להשוות לדברים שהיו, זה מאוד דומה, זה הדוגמה שנתנו כזה בתחילת הפרק פה, איך בנינו פעם אתרים ואיך בונים היום. נכון? אז אתה יכול להגיד, זה מאוד מאוד דומה. פעם היינו כותבים HTML, היום אנחנו הולכים ל-Wix, פעם כתבנו פונקציות ומתודות ועשינו deploy, והיום AI כותב לנו. אבל את התוצאה באמת אני צריך עדיין, את המוצר בסוף. כן, אבל אני עדיין צריך, קודם כל, כמובן, להבין איך אני משווק את זה, מי הלקוח, מה המוצר יעשה, מה הפיצ'רים, כשאני מקבל את התוצר, זה טוב, זה לא טוב. תגיד לי מתי, זה דבר ממש שאני משתגע, אני כבר אומר כל הזמן, אני בטוח שזה יקרה עכשיו, וזה לא קורה. מתי כבר תהיה לי את האפשרות להתחבר לכל, לפייסבוק, לאד מנג'ר, ועם כלים, שיעשו לי את כל העבודה השחורה. דרך אגב, צוקרברג הכריז לפני שבועיים שזה מה שהם עושים. דיברנו על שבוע שעבר, לא מבין, זה כאילו, הייתי בטוח שזה יקרה הרבה יותר מהר. האמת שגם אני, הפתיע אותי שזה לא קרה לפני. הוא ממש היה לבמה שם עם המנכ"ל של קלארנה או משהו. הפתיע אותי שזה לא קרה לפני כן, אני כאילו כבר שנים לא מבין למה הם לא עושים את זה. כן, תן לי קצה לקצה. אבל שוב, דרך אגב, זה דוגמאות למה העולם מתקדם, כי יש חלק מהדברים, אפרופו חוזרים ליזמים וכו' וכו', יש חלק מהדברים בסדר, כתבת את הקוד, אבל הסקילסטס הבסיסיים של לנסות למצוא בעיה, מי ה-ICP, איך תמכור את זה, איך תעשה user acquisition נכון, איך תוודא שהמטריקות שלך נכון, איך תעשה growth, יזמות בסיסית כאילו,
למרות שיש כבר פלטפורמות שמאפשרות לך למשל בפרומפט להקים אתר e-commerce, כולל הכל. אבל גם זה לא שוב, בסוף זה רק מעלה את הקצב. זאת אומרת, זה לא שאתה תגיד, טוב, בוא תעשה לי עסק שיכניס לי כן, בדיוק, תכניס לי כסף. נכון? לכאורה, מה אכפת לי איך? תכניס לי כסף. נכון, לכאורה למה לא, כן. ואנחנו רחוקים משם מאוד, אולי נגיע לשם בעוד זה, אבל אז הקצב יעלה, כי כולם יגידו, תכניס לי כסף. אני יכול להגיד לך איך אני מרגיש את זה? דיברנו על זה באמת פה פרקים, אנחנו מאוד חשופים פה. הכמות פניות שיוסי ואני, ואנחנו לא שותפים כבר, אנחנו אקסים ביזמות, אבל כל אחד יש לו את זה שלו. פונים אלינו כל כך הרבה אנשים, יש לנו לונץ' של ברנד חדש, אנחנו צריכים לצאת לשוק האמריקאי, אנחנו צריכים לבנות מסרים, ברנד. אתה רואה כמות שלא הייתה, כאילו, ואתה מרגיש שזה, אוקיי, כולם פתאום בנו מוצר בשנייה וחצי, אבל כמו שאתה אומר, what's next? איך אתה בכלל יוצר את החיבור? איך אתה גורם מישהו לשלם כסף ולהישאר? אין שום קשר לקוד, זאת אומרת, זה כבר ה-next level. נכון, אז אני חושב, ושוב, בגלל זה אני אומר שהקצב רק יעלה, אבל זה לא יחליף את הבני אדם. כאילו, בסוף, אוקיי, את זה כולם יודעים לעשות, אבל עדיין יהיה מישהו שינצח ומישהו שלא. ושם, בגלל זה אני אומר כל הזמן, הטענה שלי, שפה האנשים המוכשרים, האנשים שיש להם כישרון, האנשים שיש להם איזשהו משהו יוניק, פה אנשים ינצחו, כי אני אגיד לך, אני למשל קופי, כן? היום, בניגוד ללפני חצי שנה, משהו כזה שלא הייתי משתמש עדיין ב-ChatGPT לקופי, היום אני כמעט, כל הקופי שלי זה ChatGPT. ברור. אבל כמובן שאין, אני לא יכול להגיד לך את הסיטואציה שבה ישבתי, אמרתי לו, תייצר לי משהו, עשיתי קופי פייסט כאילו למה שהוא עשה. אתה צריך, אתה עדיין בודק את זה, אתה עדיין מפעיל ביקורת אישית. תחושת בטן שלך, וזה בכל כלי. זה כמו שאתה עכשיו כאילו בוס ויש לך עובדים. העובדים הם ברוח הבוס, אז אתה יודע, בסופו של דבר. אבל אני יכול להגיד לך שאני מקבל ממנו רעיונות לא יודע מה הייתי חושב עליהם לבד. נכון. אתה מבין? תראו באיזה עידן, אנחנו סתם קיבלתי איזה הודעה, אני לא אגיד כמובן את השם, אבל קיבלתי הודעה הזויה שלפני שנתיים הייתי מקבל אותה, לא הייתי מבין מה זה אומר. היי חגר, רוצה להגיד לך ב-DM, בלינקדין, תודה, אחרונה לומד לך הרבה. ממך מיוסי, התחלתי לבנות אייג'נט שמתבסס על התוכן שלך והתוכן של המנגל, מה שעוזר לי להבין לעומק איך מחברים רגש למוצר או שירות, וזה יכול להיות שאתם רוצים לפתח. כאילו בנה אייג'נט שמבוסס על, אני לא יודע איך, אייג'נט אחד חי עם שני המוחות שלנו בפנים, זה ריבים אינסופיים. מתפוצץ. אבל זהו, זה עוד מה, זה, אתה יודע, מהבאזוורד החדש, זה ה-AI אייג'נט. זה לא באזוורד, זה אורגינל. בארצות הברית כבר משגע את כולם, אבל זה עוד באמת... אבל זה, אני חושב, עוד צורה להסתכל על זה, זה... אנחנו כבר רגילים להשתמש, קוראים לזה AI אייג'נט, אבל לפני, לא יודע, 15 שנה, כשהגיע הטלפון, קראו לזה מובייל אפ. נכון? אתה פותח אפליקציה של הבנק, ואתה מול הבנק, או שאתה פותח אפליקציה של אובר מזמין מונית, אתה פותח CNN לקרוא חדשות, אז אני מניח שיהיה משהו דומה, ובטח יהיו כאלה שנסו לעשות מולטי-אייג'נט שיעזור לך הכל, גם כזה כבר שמענו וראינו הפרסונל אסיסטנט. נכון? אז זה לא... אבל... רק הקצב עולה, אבל זה נשאר... אתה חושב אבל שבאמת, ואני אקרא לזה בשם הנורא הזה, שאתה כל כך מתאהב, עסקים, לא מותגים, עסקים, אתה יודע שמסתכלים קצת על AI בתור, מה זה נוגע אליי, אני חושב שמפספסים. נכון. כאילו, זה לא צריך, אתה לא צריך להיות עסק גדול או מותג גדול בשביל להשתמש בכלי AI. אותו דבר כמו לפני שהיה להם אתר אינטרנט, וההבדלה בין עסקים שיש להם אתר אינטרנט ואין להם. כן. פעם היית אומר, אני מסעדה, מה אני צריך אתר אינטרנט? שאנשים צריכים פה לבוא לאכול. זה גם עולה מלא כסף אצל איזה חברה שעושה את זה. כן, אנשים צריכים לבוא לאכול, מה אני צריך אתר אינטרנט? נכון. אין היום מסעדה בלי אתר אינטרנט, אתה לא יכול, כאילו, יש ווקינג. לא, יש סטנדרט, אתה לא יכול להרשות לעצמך לא להיות במשחק. אז אני חושב שזה דומה, בכל טכנולוגיה, יש את העסקים, שוב, יש את ה-early adapters, אלה שיובילו, יש את אלה שיבואו אחר כך, אבל בסוף כולם צריכים, וכל בעל עסק, קטן כגדול, לא משנה מה העסק שלך, אתה צריך בסוף, או לא בסוף, כמה שיותר מהר, להתיישר, ויש עכשיו לך גם הזדמנות, בגלל שפתאום יש כלים כאלה, יש לך פתאום הזדמנות לבוא מסוף התור ולהיות ראשון. מה שאני שומע ממך קודם כל, שאנחנו באמת בסוג של תור זהב, גם דיברנו אני ואתה בשיחות אישיות חודשים אחרים, אמרתי לך שאני ממש מרגיש את זה גם יוסי, אבל מרגיש לי גם שיש איזה חלון זמן אולי, עכשיו איזה
שנה הקרובה, שנתיים הקרובות שזה כזה, עכשיו צריך להיכנס ברבק, אפילו אם זה לא יצליח, אני לא יודע, כאילו... נכון, אני חושב, תראו, כאילו, תור הזהב, לפי דעתי, מתחיל בערך שנתיים אחרי שמגיעה טכנולוגיה חדשה. מעניין. תסתכל על האייפון החדש, 2006. ינואר... 7. כן, אני חושב ינואר 7. אפילו אני חושב 2000. לא, אני זוכר או סוף 6 או תחילת 7. משהו כזה. משהו כזה. אובר, Airbnb, כל החברות האלה הגיעו שנתיים אחרי, בסביבות 2009 הם צצו, אז אנחנו נמצאים עכשיו שם. זאת אומרת, שוב, יש פה הזדמנות שיוצאת דופן, כי באמת קל מאוד לבנות, קל לבדוק, כזה, ואנחנו נמצאים בדיוק ברגע הזה. עכשיו, כמה זמן זה, אני יודע. תשמע, אמרת אחים רייט, ובדיוק שמעתי לא מזמן, יוסי שלח לי איזה דיבייט, האמת שווה, של, אתה מכיר פודקאסט כמו דיירי אוף CEO? פודקאסט מאוד מצליח. כן, האמת, הם עשו שם איזה דיבייט שאני קצת כבר יצא לי עשן. אבל? כי הם נכנסו להתפלספות מיותרת, אבל זה היה באמת דיבייט על, שהבסיס שלו היה agents, זאת אומרת, מה הם הולכים לעשות בעולם. לא, ואנשים גם החריפים. אז היה לך את הפילוסוף, היה לך את הבן אדם, בעצם היזם מאחורי אחד מהכלים האלה של כתיבת קוד על ידי AI, אחד לא קרסר וזה, אבל אחד מהגדולים. כן. והיה לך מישהו שהוא, כאילו, מה שנקרא, יש לו סטארט-אפ, והוא אחד יזם. כן. היו שלושתם, וכאילו, זה היה מין דיבייט כזה, לאן זה הולך, ובאמת הפילוסוף, כאילו, היה... רפליט, המייסד של רפליט, אני לא מכיר את זה אפילו. ובאמת הפילוסוף שם אמר, תשמעו, אנחנו הולכים לקראת דומסדיי, בסדר. כאילו זה הולך להיות משהו מפחיד ברמה, והוא לא דיבר על AI שהולך להשתלט על העולם, אלא באמת על זה שאנשים יאבדו את המשרות שלהם. לא תהיה עבודה ומיליונים כאילו ישבו ולא ידעו מה לעשות עם עצמם. ובאמת, ההוא מרפליט כאילו אמר, לא, אני רואה בזה כדבר טוב, כדבר שהוא מעצים, והביזנס, כאילו, הבן אדם שמגיע מהיזמות, הוא היה באמצע, כאילו, הוא אמר, כן, בוא נעשה, נפלא בשבילי, אני מרגיש מדהים. קודם יכול לעשות כסף, נפלא בשבילי. לא, אני חושב שזאת באמת הזדמנות, זאת אומרת, שוב, לא הייתה דוגמה בעבר, שכשהגיעה טכנולוגיה, כל העולם הלך אחורה, זה קרה רק להפך. זאת הנקודה של הפילוסוף. הפילוסוף אמר, כאילו, כי תראה, הבן אדם מרפליט, הוא ניסה כל הזמן לעשות את העולם כאילו הולך להיות מדהים, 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 מדהים. והוא אמר לו, תקשיב, אל תנסה להשוות את זה לשום דבר אחר שקרה בהיסטוריה, כי זה לא דומה לשום דבר. זה כאילו, זה סוג של סלע שמתגלגל ונהיה, והולך, כאילו, זה משהו ענק, וזה לא דומה לשום דבר, והוא אומר כל הזמן, אנשים כאילו רואים לנסים להשוות את זה למהפכה הזאת, בסדר, הוא אמר, ואחרים אמרו אחרת שם, בסדר. אני מסכים, לא, יש כמובן את כל הנושא סביב ה-AI בא להרוג אותנו, ולאכול אותנו. שליחות קטלנית, כן. כאילו, זה יכול לקרות. הכל יכול לקרות. לא אומר שזה מופרך לחלוטין. כל המדע בדיוני בסוף איכשהו יכול גם לקרות. אבל אני חושב שזה... שוב, הצורה שבה אני מסתכל על זה, אני מסתכל על כל דבר כעל הזדמנות. אני חושב שזאת באמת הזדמנות שבסוף יש פה מיליארדי אנשים על כדור הארץ, אלא אם כן יום אחד הם כולם ייעלמו, אז הם צריכים להמשיך לאכול ולנסוע ולהתלבש ולקנות, לא יודע מה... וכולם מחוברים לאינטרנט, זה לא היה לפני 25 שנה. וזה הולך וגדל, רק הולך וגדל. לא מדבר, יש דיבור על זה שהאוכלוסייה באיזשהו שלב תגיע לפיק ותתחיל לרדת, בעוד כמה שנים, זה לא עוד הרבה זמן. מעניין. אבל זה לא משנה לפי דעתי את זה שהכלכלה רק הולכת וגדלה, כי פשוט הקצב הולך ועולה, ויש לנו יותר כסף באופן כללי כאנושות, וקונים יותר. גם ככה אנחנו זמנים פה, בוא נהנה, נעשה כסף, נהנה מזה, נבנה ברנדים כיפים. מה שרציתי להגיד לך, שמעתי שם בפודקאסט על האחים רייט, שנתנו כדוגמה יפה, שאמרו שלפעמים מי שממציא את הטכנולוגיה בעצמו לא יודע לאן זה ילך, ואני לא ידעתי, זה היה מעניין, שהאחים רייט אחרי שהם, היה POC מוצלח, מה שנקרא, בראש שלהם המוצר היה משהו צבאי. הם פנו לצבא ארצות הברית, הם בכלל לא האמינו שיום אחד אנחנו כולנו נוכל לקנות פשוט כרטיס טיסה ולא לטוס ממדינה למדינה. זה לא היה להם בראש בכלל. נתנו את זה כדוגמה. לסיום, ככה, ערן, בפלייבוק שלך ליזמים, ושאני אומר יזמים, זה לא קשור בכלל לטק, זה יכול להיות טק, לואו-טק או לא-טק. כל מישהו שרוצה היום לבנות ביזנס, אבל כן דיגיטלי או אינטרנטי או whatever, מה 3 או 4 הכללים שלך ככה
איך תעבוד על זה? אני אומר, קודם כל תהיה במגרש שאתה מכיר אותו, מבין אותו, בנושא שאתה מבין אותו. כאילו, דיברת על הדוגמה שמי שרוצה לפתוח מסעדה. כן, זה שאתה אוהב לאכול קובה, כן, לא אומר שאתה יודע לפתוח מסעדה של קובה. אז קודם כל תהיה באזור שאתה מבין אותו טוב. לעשות, הרבה מאוד יזמים מדלגים על השלב של הוולידציה. תעשה ולידציה, לך תדבר, עזוב, לא להתחיל לכתוב אפילו שורת קוד אחת לצורך העניין, או לפני שהלכת ושכרת... פתחת בשופיפיי אתר. לך תדבר עם 50-100 לקוחות, אם זה B2B, זה, אוקיי, אתה יודע למי ללכת, אם אתה קונסיומר ברנד, לא יודע, תרים איזה לנדינג פייג' ותראה שאתה יודע שאנשים באים ועוברים את השלב, ואתה אומר להם, טוב, הכנסתי אותך ל-waitlist. בסדר? זה כאילו, תעשה ולידציה על הדבר הזה. וללכת, בעיניי, כאילו, כשאני מדבר על ולידציה, אני מדבר על כסף. תראה לי שאנשים שמים על זה כסף, אנשים או חברות. עכשיו, לפעמים הם לא באמת משלמים עכשיו, כי עוד אין פה כלום, אבל הם אומרים, ברגע שזה יהיה, אני מוכן לשלם, אולי לפעמים אפילו חותמים. אז אני, כאילו, לסכם שנייה, תהיה באזור שאתה מבין אותו טוב, שיש לך דומיין אקספרטיז, תעשה ולידציה לדבר הזה, וולידציה שווה כסף. אם אנשים מוכנים לשלם על זה, זה כנראה מספיק כואב להם, ואז עלית על משהו. בסדר, זה ההתחלה לפי דעתי. אתה יודע, זה מדהים, זה הפונדמנטלס שלא השתנו גם לפני 200 שנה ו2000 שנה. אני שמעתי את הסיפור של איך נקראים שני האחים עם הגלידה, בן אנד ג'ריז. כן. שהם רצו לפתוח גלידריה, באיפשהו במונטנה או משהו. כן, מונטנה. הם עמדו על צומת X, שהם היה במרכז העיר, והם עמדו שבוע בכל פינה בצומת של המעבר חצייה, וספרו עם קליקר, ספרו איפה עוברים הכי הרבה אנשים, ובפינה הזאת הם הלכו לפתוח. זה הבייסיקס, כאילו, נכון? אז בסוף זה באמת דברים, back to basics, כאילו זה באמת הדברים של ביזנס שעובדים, זה מוכיח את עצמו, אם באמת אנשים משלמים, כנראה שעלית על משהו. יוסי, מה אתה אומר? יוסי, איך אתה יוצא מהפרק, יוסי? לא שאכפת לי מהרגשות שלך, אף פעם לא אכפת לי מהאמת, אבל... בסדר, יוסי, יאללה, תתחיל לעבוד על הסטארט-אפ שלך, אני כבר התחלתי. כן, לא, עזוב סטארט-אפים, כאילו, אני באמת אחד, מה שאני מבין ואני אומר ואני דוחף לזה כל הזמן, בטח האנשים שעובדים איתי, זה כאילו תתחיל להכניס מהר AI, ואני עובד עם לקוחות שהם לא טכנולוגיים, זאת אומרת, זה לא מוצרים טכנולוגיים, אלא הפוך. כן. כאילו, תתחיל להכניס, זה ישנה את כל העסק שלכם. אני אתן לך ממש לסיום, כי הזכרת לי, אמרת על הגבולות גזרה, ההורים שלך והבן שלך. הבן שלי בן 10, יש לו כבר סאבסקריפשן ל-ChatGPT. סבתא שלי שתחיה, מכירים אותה בפודקאסט מהשנים, היא בת 94, ניצולת שואה, רופאה, צלולה, מדהימה וזה. היא כבר פעם בשבוע לפחות, היא לא משתמשת, היא מבקשת ממני להפעיל כאילו את הצ'אט, אבל ברמה שבועית. כן. והיא רופאה, והיא שואלת אותי לפעמים שייתן לה משהו על רפואה שהיא מחפשת. ובת זוג שלי, לפני כמה ימים... לא אגיד אשתו, כן? אני יכול להגיד אשתי, ליוסי כואב שלא אומרים בת זוג, שלא אומרים אישה, סליחה. תגיד. יוסי, אולי אני מתחיל להגיד לך בת זוג שלי. אתה גם בת זוג שלי. אתה בת זוג שלי לפודקאסט. אבל בקיצר, לפני יומיים, אני לא זוכר מה קרה, משהו שם בסליקה של האשראי, עם המנוי שלה של $20 ש-GPT לא אהבה, היא באה לי בלחץ עם הלפטופ ביד, שכאילו הפלאס לא עובד לה. היא צריכה את זה הרגע. זאת אומרת, לשם הגענו כבר, אתה לא יכול להיות בלי זה דקה. זהו, ערן סביר היקר. קודם כל, תודה רבה. תודה לכם. אני חושב שהיה פה המון value. אנחנו נזכירים לכם, אם יש לכם גם, קודם כל, אפשר לתת קומנטס על הפרק הזה, כמו בכל הפרקים בספוטיפיי. יש לכם תגובות ויש גם סקרים, וכמובן בקבוצת המנגל בפייסבוק, אם יש לכם שאלות לערן או מחשבות על הפרק הזה, תעלו אותם. אנחנו נדע גם שערן ככה יצטרף בפייסבוק ויגיב. מה עוד, יוסי? זהו, עוד שבוע על כדור הארץ, מתקרבים לפרק 300, אנחנו לא נעשה משהו מיוחד, אמרנו אולי ב3,000 נעשה. ערן, שוב תודה רבה. יאללה, נתראה יוסי שבוע הבא, ביי. Are you ready for a brand new sound? Yossi and Haggai taking the stage now. Get ready for insights. Get ready for tips. They're gonna show you how to make your brand flip. They're the hosts with the most, they got the know-how. Marketing masters will show you how to wow. From SEO to social media game, they're gonna help you level up and climb the fame.